המפגש בין גמלאים, מומחים, מהנדסים, ובין תלמידים צעירים בכיתות ח'-ט' הוא פשוט מאוד מאוד אפקטיבי. האנשים האלה יש להם סבלנות, התלמידים מסתכלים עליהם בעיניים מעריצות, מסבירים להם את זה בשפה הכי פשוטה שהם יכולים להבין. אני נדהמת פה שאני פוגשת ילדים בכיתה ח' שעוד לא ממש למדו מדעים ולמדו פיזיקה. פיזיקה ברמה שלא תתואר, ואני מדברת פה עם תלמידים והם אומרים לי, אנחנו שוקלים שנה הבאה ללכת לכיוון של פיזיקה. אתם מבינים מה זה נותן להם? אתם מבינים איזה השקעה זאת, גם אם היום יש תלמיד שלא כל כך מבין את זה, אבל זה נכנס לו לראש, והוא בעתיד יתקל במשהו שהוא ירצה, והוא זוכר את מה שהוא למד פה. זה השקעה לטווח ארוך, זה לזרוע זרע של כיוון, של מה זה מדע, מה זה המצאות, איך אני ממציא, איך אני חושב, איך אני מתכנן. אני רואה פה כל מיני מתקנים שהם עשו בעזרת חומרים פשוטים, וילדים בעצמם חשבו איך אני פותר את הבעיה הזאת, ואיזה פקק אני לוקח, ואיזה מנוע אני לוקח. זה פשוט לא יאומן רמת הלימוד שהייתה פה בכל המישורים.